אני רוצה זוגיות, דוגמה. אתה רוצה זוגיות? אתה רוצה כסף? תגידי לי, כמה כסף אני רוצה? כמה אני מוכנה להתאמץ עבורו? מה כן, מה לא? תגידי לי מה אתה רוצה. עכשיו, אני שולח אותך פנימה, אתה אומר, אני לא יודעים, אני רוצה לא לפחד. אני אומר לך רגע, מה אתה רוצה בדיוק? מה אתה רוצה? תגדיר. עכשיו, ברגע שמצאת ממה אתה רוצה לא לפחד, נגיד, מצאת, אני רוצה לא לפחד מ-X. אתן דוגמה, נגיד, אני רוצה לא לפחד מזה ש... מה אתה רוצה? אמרת שאתה רוצה לא לפחד? ממה אתה רוצה? אתן דוגמה, מה אתה מפחד? אני רוצה לא לפחד ולקבל התקפת לב. עכשיו, מה שאתה עושה, אתה תתחיל לענות כל השאלות עד שנגיד לך סטופ. ואם אמרנו לך סטופ, אתה ממשיך לשאול. אתה ממשיך לתת שוב. עכשיו, אני רוצה להפסיק לפחד מהתקפת לב. שאלה, למה אתה מפחד מהתקפת לב? מה בדיוק אתה מפחד? ומה אתה לא רוצה בכאבים? מה אתה לא רוצה בכאבים? איזה חלק בכאבים אתה לא רוצה? למה אתה לא רוצה אותם? אז מה זה כואב לך? לא, עכשיו אני רוצה להיות אדם חבר. אתה רוצה את השולחן? לא רוצה. למה אתה לא רוצה שולחן? כי זה שולחן. הבנתי, אבל למה אתה לא רוצה שולחן? כי זה שולחן. אני אגיד לך מה. אז לא, זה כבר תת רמה, זה אי אפשר לדבר כאן. אבל אם הייתי אומר לך, אם אתה שואל אותי למה, שאלתי למה, הייתי אומר לך למה, סליחה לי, אז היה מישהו פה מהצד ואומר, תגיד לו למה אתה לא אלוהים, כי אלוהים יודע בדיוק מה הוא רוצה ולא צריך להגיע לזה בכלל. מה? אתה אמרת שאתה לא רוצה. אני חושב שכואב לי, ואתה שואל אותי למה אתה לא רוצה. כן. ואין לי תשובה למה, אז אמרו שאני פוגע. לא, טעות שלך, לא נכון, תדייק. אם אין לך תשובה למה, תגיד אני לא יודע למה. אני אמרתי שאתה משחק אותך פגר בסיטואציה אחרת. שאמרתי לך, למה אתה לא רוצה את הכאבים? כי זה כאבים. אז אתה משחק אותך פגר, כי לא אספת כלום, לא אמרת כלום. למה אני לא רוצה לאכול? כי אני לא רוצה לאכול, כי זה אוכל. על זה אמרתי, אתה אומר, לא יודע, תגיד לא יודע. רגע, תלמדת? שאלתי אותך למה אתה לא רוצה את התקף לב? אמרת כאבים. לא אמרתי כלום. למה אתה לא רוצה את הכאבים? כי זה כואב. אוקיי. זה תקרא לצלם את המפגל, כי זה לא אומר כלום. זה כמו לקחת את המילה, להחליף לה, לעשות לה שינוי בניסוח, להגיד כי זה כואב. אתה מבין על מה התלונה? הבנת? איפה הקשר? איפה אתה תופק את עצמך? איפה אתה מתחיל לחזור על עצמך בלופים? תקשיב טוב, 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 טוב. אתה רוצה את הכאבים? לא. עכשיו תקשיב טוב. אני אומר לך שאני אשאל אותך עד המוות, למה אתה לא רוצה את הכאבים? עכשיו תקשיב טוב. כל פעם שתקפוץ לך תשובה למה אתה לא רוצה את הכאבים, אז אני אשאל אותך למה אתה לא רוצה את הדבר. עכשיו תתרכז טוב. אני אשאל לך למה אתה לא רוצה את הכאבים, ואתה תגיד לי כי משהו. כל זמן שאתה תמשיך לתת לי כי משהו, אני אשאל אותך למה אתה לא רוצה את המשהו. ובסופו של תהליך מה שיקרה, זה שאתה תפסיק לתת לי תירוצים כי משהו, ואתה תגיד, לא יודע למה אני רוצה את הכי, לא יודע למה אני לא רוצה אותם, ואם אתה תגיד, אני לא יודע למה אני לא רוצה אותם, זה מה שישחרר אותך מהסבל של הכלים. תעשי לי את הטעם איתם. אתה הבנת מה אמרתי? מה שאמרתי, זה שמה שמשאיר אותך בסבל מהכאבים זה זה שאתה לא מוכן להגיד אני לא יודע ואתה בורח לי לתשובות סרק. אתה עשינו את זה פעם קודם. לא פעם, לא פעם קודם, עכשיו אני עשינו, לא אכפת לי פעם קודם, עכשיו. אתה רוצה מהכאבים, אם מהכאבים אני פחד שאני אמות, ואם אני אמות אז... למה אתה שואל כאבים? מה זה משהו? כן, למה אתה פחד שאמות, אני אעלם, למה אתה פחד שאני אעלם, אז אני אגיד לך. אני באמת לא יודע, וזה לא משחרר אותי מה... תעצור. בסוף אתה לא יודע? לא יודע. אז מה אתה רוצה? מה אתה רוצה? אנחנו נעשה את כל הלופ הזה מהפעם. מה אתה רוצה? אמרת להפסיק לפחד.
למה אתה רוצה להפסיק לפחד? ממה אתה רוצה להפסיק לפחד? מה אתה מפחד? לא, עכשיו אני כבר מגיע לסוף, אני מנסה להבין מה השם בסוף. לא בסוף, אתה אמרת מהפה, אני רוצה להפסיק לפחד, אמרת את זה? אני לא, אני מסיק מזה שאני מפחד, מזה שאני נמצא בי בדעות, שאני עובד על מה אני מפחד. לא, אבל אתה אמרת, אני רוצה... אני אומר שאני מפחד מזה. אל תמלבל אותי. אל תמלבל אותי. אתה אמרת, אני רוצה להפסיק לפחד. האם אתה רוצה עכשיו להפסיק לפחד? לא פוחד. עכשיו. איך אני יודע שאתה מפחד עכשיו? איך אני יודע שאתה עדיין מפחד? עכשיו, מה? שמעת עכשיו. אמרת, עכשיו אני לא מפחד. מה שיש זה עדיין יש... אלך תדע מה אין פה אליו, אולי אחר אני אפחד. אבל אני לא אולי כן. סתם, בוא נתקדם. אתה חושב שאולי אתה יכול לפחד למשהו? כן. ומה אתה יכול לפחד? מה לא, אני חושב שמשתיים פה. האם אתה יכול לדמיין את עצמך מפחד? יפה, זה נקרא שאתה מפחד. ממה אתה יכול לדמיין את עצמך מפחד? עם ההתקף לב. למה? למה אתה מדמיין את עצמי? לא, ממה אתה מפחד מהתקף לב? מה אתה מפחד? מכאבים. רגע, אתה מפחד מכאבים. עכשיו תקשיב, אתה מסרב אותה מפגר. תקשיב, אתה זוכר, רגע, תן לי לסיים את המשפט. ואני אדעו אותך לקו זכות, אתה לא משחק אותם מפגר, אתה מפגר. אני מתחיל לדעו אותך לקו זכות עוד פעם, אתה לא משחק אותם מפגר, ואתה לא מפגר, אתה חכם שהוא מפגר מפגר. עכשיו תקשיב שני, תקשיב. רבי נחמן אומר, המשוגע, יש שיטת טיפול שמרביצים לו מכות. לוקחים פשוט את המקל וצריכים להרביץ לו, עד שהוא ירגע. עכשיו, רבי נחמן אומר, איזה מקל מרביצים לו? איזה מקל? תפוס את המקל, תרביץ לו עד שהוא ישתוק, עד שהוא יצא מהשיגעון שלו, איזה מקל? רבי נחמן אומר, התורה היא המקל. אתה לוקח את המקל ומתחיל להרביץ לו, עד שהוא ירגע. עכשיו, מה המקל? המקל בנוי משלוש אותיות. למה? אתה בטוח? ככה זה המקל. כל פעם שקופץ למחשבה, אתה בטוח? למה? מי? איך? מכות, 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 עד שלא יש לך שום שאלה. אתה יודע? תגיד לי, לא יכולת להגיד את זה בהתחלה שנכנסנו לפה. לא. בא, היא שואלת לך שאלות, אני שואלת לך שאלות, היא שואלת לך שאלות. הדרך שלך מורכבת, יש לך איזשהו תהליך מפוירה שלך, עכשיו תוציא אותו. ואתה צריך להגיע לרבי נחמן, מספר לך להתקף לב על המשפחה שלי ועל הדוברים שלי, שתגיד את התהליך. תגיד את התהליך. הנה, עכשיו אמרתי, זה עזר לך. כן? מה זה עזר לך? זה כל פעם שעולה לי מה. אז במקום, אז רגע, אחרי שאני אומר משהו שזה עוזר לך, במקום להגיד תודה שזה עזר לך, אתה אומר לך, אתה מכיר. אז תגיד תודה רבה שהצלחת להגיד לי. אז אני רוצה להגיד לך משהו, אני דווקא לוקחנו את זה בצמאות הרצפות. נו. אז... ברצינות בסוף השבוע. ברצינות בצפות, הוא מפגר. המפגר שלוקחנו את זה. אז תן לי לדבר, אני אפגן, אני יכול להגיד גם שבויות, תן לי גם משפעות. כתבתי באתר, שאלתי מה זה, אמרתי שהדרך שלך, ודווקא השאלות האלה... שלי, שלי? שלך שלו? מה שהבנתי ממך? ממני, אמרת לי. כן, מה שאני הבנתי, זה לא מה שאתה אומר. לא, ממך הכוונה מאליעד, אני לא יודע מה שמעתי ממך, איקס מה שאתה אומר. מאליעד. נו? שאני... יש לי יותר אופס, אני קצת יותר לכיוון הפעם, מה זה עולה לי? כי אני שואל את השאלות האלה בזמן הערב. אלא, כי התחלתי לשאול את השאלות שלך. זה מה שאלה. כל פעם אני צריך למצוא את זה בכלל, שתגיע להביא את המקל, את הרבי נחמן, המקל, אני לא חושב שתגיד את המשנה, תגיד על הלב, ג' ד' אני קראתי 900 עמודים פה בספרים. עכשיו אנחנו נפתח את כל דף בספר, כל דף בספר, וזה כתוב, כל דף שנפתח זה כתוב. זה כתוב, אתה חושב שנפתח את הספר, דף ראשון כתוב, דף שני כתוב. זה שישי הצביע, שישי, סליחה, בא לכמה שישים, ואז הוא אמר... היה פעם מישהו, עכשיו שדיברתי איתו, אני מדבר, והוא סוף אומר, אז למה רק עכשיו אמרת לי את זה? אבל אני אומר את עכשיו, אני כבר אמרתי לך את זה לנימון. אתה מדבר על מישהו, אתה אומר היה פעם מישהו, כשאתה אומר על הרבי נחמן, אתה אומר הוא אומר. רבי נחמן מת כבר, הוא לא... לא, אצלך הוא מת. מה אכפת לך, מה אני
הכל מוגבל, יא חביבי. תקשיב לך, היה לי פעם מרחיב, נמצא כזה דעת שבגבוה, שאמור לשים לב, להגיד לי, זה מרחיב. הוא זה אמרתי. טוב, עכשיו בוא נתקדם קדימה. נו, אז מה זה אומר? אני לא מבין איך מן אמר, כי זה לא מעניין אותי מה הוא אמר. באמת, עלו לי. זה אומר, ככה זה עובד. כמו שאמר, עלו לי כאבים. רגע, אנחנו עברנו נושא. אוקיי, תמשיך. עלו לי כאבים. שאלת, אתה יודע, מה לא בסדר בזה? אתה בטוח באמת שזה כיף לב? התחלתי לדבר עם עצמי בקיצור, והתשובות שקיבלתי הן שאני לא בטוח בשום דבר, והמשכתי שאלה שעבר לי הכיף. עכשיו זה קרה לי יותר מפעם אחת, ובאמת נפלאים את זה בצורה אחרת. תקשיב, אני מסביר לך עוד פעם. אתה רוצה להפסיק את זה, אתה יכול לדבר שאתה מפחד? כן. מה אתה מפחד? תן דוגמה, הוא אתה עכשיו מפחד, מה אתה מפחד? תן דוגמה להזדהות עם פחד, איזה פחד אתה מפחד? לטוס. מה? לטוס. מפחד לטוס. למה אתה מפחד לטוס? ממה בדיוק אתה מפחד? מהגובה. מה? ממה בגובה אתה מפחד? לא רק מהגובה, אבל לטוס יש מלא דברים. לא, אחד, כך אחד, מספיק לי אחד. מהגובה, אני גובה. ממה? קודם כל, תקשיב, תעשה טובה לנשות, תפסיד לזה לפחד מהגובה, תגיד לפחד שאני אמפול. אני מורא שאני אמפול. עכשיו, עכשיו... להמשיך יותר להגיד אני פחד להגיד בסך הכל. נכון? נכון, בסך הכל. אבל הוא צריך להבין שמתים בסך הכל כל רגע. נשאר מתקדם. אני חושב לך. אתה רוצה שאני אכוון אותו לשם? כן, שכל רגע מתים, ואז הוא יבין ש... כל רגע מתים? אם עכשיו מישהו רודף אחריך, אני רוצה להרוג